limón. Beseda. מה את מכינה? מרק? לא. אבל אני ביקשתי תה עם לימון. איך הם עליך? מרק? מרק? תה עם לימון. עם חלב. הנה מצאתי עוד כפית כזאת. אני מצאתי. מצאתי כפית לאבא לאכול. מרק שום. אבל זה. מה זה? חם. תראי לי. מה זה? חם. אי אפשר לאכול? אי אפשר לאכול. למה? חם. מה? זה חם. זה אש. אש? זה אסור לגדוע אש. אסור. ואני יכול לאכול מהמרק? לא, זה אסור לאש. זה אסור לאש. אני יכול לקבל מהמרק אבל? לא, זה אסור לאש. זה מסוכן לקבל פצע על המצח. אסור לגעת באש. אסור לקבל פצע על המצח. הבנתי. ואני יכול לאכול את המרק שעשית? לא, זה חם. זה אסור. יש אש. מתי זה יהיה מוכן? יש אש. מתי זה יתקרר אבל? זה אש. אסור לגעת באש.